שלום דוקטור אסנת אקירה. שלום וברכה. מה זה בעצם לימודים רב-תחומיים? לימודים רב-תחומיים מאפשרים לסטודנט לבחור מתוך מספר חטיבות, 4 חטיבות מרכזיות, כשבכל חטיבה יש לו קורסי בחירה וקורסי חובה, וכך בסך כל הכללי הוא צובר נקודות לתואר שלם ראשון. מי בעצם הגיע ללמוד את המסלול הזה? התוכנית הזו מיועדת לאנשים שמתלבטים, לאנשים שרוצים לטעום נושאים מסוימים, אבל לא בטוחים בעצמם אם זה מה שהם רוצים ללמוד בהמשך הלימודים שלהם. ודרך התואר הזה הם יכולים ללמוד להכיר, ואז להחליט ללימודי המשך, האם הם הולכים להתמקצע בתחום מסוים או לא. כיצד בנויה תוכנית לימודים במקצוע הזה? יש גם מדעי הרוח וגם מדעי החברה, חטיבות בשני התחומים האלה. בכל אחת מהחטיבות האלה כל סטודנט אמור לבחור 2 חטיבות ממדעי החברה, 2 חטיבות ממדעי הרוח. בתוכם יש קורסי בחירה וקורסי חובה, שבסופו של דבר מרכיבים את התואר במלואו. האם מדובר בלימודים תיאורטיים או שמדובר בלימודים שמשלבים אלמנטים מעשיים? מה שיפה בתוכנית שהיא שמה דגש על העובדה שהלמידה משלבת כל הזמן היכרות עם מיומנויות של המאה ה-21, יכולת ניתוח, פגישה של מרצים שעוסקים גם בחלק הפרקטי של התחומים שלהם וגם בחלק המעשי. למשל, בלימודים של מדעי המדינה אנחנו מקפידים לעשות סיור פעם בשנה לכל הסטודנטים ביחד עם המרצים, סיור למקומות שרלוונטיים לעולם התוכן של מדעי המדינה. האם אתם עוזרים לבוגרים להשתלב בעולם העבודה? אחד הדברים החשובים כאן במכללה האקדמית גליל מערבי היא באמת ללוות את הסטודנטים שלנו גם במהלך התואר מבחינת תעסוקה וגם כשהם מסיימים את התואר הראשון שלהם. יש לנו פה יחידה שזה מהות התפקיד שלה, כך שמי שעדיין אין לו עבודה בהחלט יכול לקבל סיוע. כשהוא מסיים את התואר הראשון, גם אז ניתן לו סיוע בתחום הזה. ומי שמחליט להמשיך ללמוד לימודים מתקדמים, מה האפשרויות שעומדות בפניו? גם פה אנחנו עושים הכוון לתואר שני. אנחנו חושפים את הסטודנטים שלנו בסוף שנה ב' לאפשרויות הלימוד המתקדם באוניברסיטאות השונות ברחבי הארץ, ויש לנו לא מעט סטודנטים שסיימו כאן תואר ראשון וממשיכים ללמוד לתארים מתקדמים.